מראה מראה של הוול, שמראה לי את הכל. מי הכי יפה בממלכה? איזו מלכה, מלכה, מלכה. מלכה על חטא, חטא קדום. מלוכה מתוקה, לא צריך להסביר. נמאס מהאביר, נמאס לי מהסוס. דואגת לעצמי ללא היסוס. את הפרפה לך לוקחת. דש לרותי הרוקחת. זה לא כישוף פה, זה מדע. דע? גם אם אתה דו, גם אם אתה בי, let it be. קחי את הגלולה, זה מקדם הגנה. סיפור אהבה של עצמי. זה הזמן לשיח, שיח בריאותי.